של השנה שעברה הוא יורד מומה. אני זוכר שהיא אמרה, אני זוכר איך הכל התעורר. אולי את זוכרת? מה את אומרת? אולי גם אמצע זה נושא בכתיבה, לא משהו חשוב, משהו עצוב, סיפור אהבה בלי מטאפורות, בלי דימוי. הגיבור יש שיכור, שאני בחיים, שאני בחיים, שאני בחיים. יש טבח שעובר מהר, שאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לך חיפה! זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה.